רגע של מוסר. בא לתניה. הצדיק גדול היה, עולם. עכשיו בחור צעיר. פעם הוא בא לרב שלו, המגיד הגדול. מקיש בדלת. שואל הרב, מי שם? זה אני, זה אני. לא יודעת בחיים. עוד פעם, מי שם? זה אני, זה אני. טוב. בא הדלת, נכנס, מתיישב בעד הרב, מדבר עם דברים אחרים, רב שלו, כן? אמרו לו, בסוף תשמע, מחר יש ברית מילה בצהריים, במקום זה וזה. לך לברית, שם תהיה. לך לברית. לא מוזמן, לך לברית. הרב אומר, אומר. ומחרת בצהריים מגיע לברית מילה, הוא לא מוזמן. יושב בצד, בא לתניה. והנה אמצע הברית, בעל הבית מוציא גביע מכסף שהביא איתו, וכפית מזהב. בעל הבית, בעל הברית. ונעלמה. כפית נעלמה של זהב. ישר על המקום, מי לקח את זה? יש פה אורח הזה, לא מוזמן. באו אליו, תן את הכפית. זה לא אני, זה לא אני. עוד פעם, תן את הכפית. כפית מזהב נעלמה לנו, מי לקח את זה? חיפשו אותו וצועק, לא אני. עשו לו חיפושים 20 דקות. אמרו שהוא מסכן, שחררו אותו. בלביזיונות, בושות. חוזר לרב שלו. רב שנכנס, אומר לו, נו, אתה רואה מה לו הרב שלו? כמו צעקת, זה אני, זה אני. היום תצעק, זה לא אני, זה לא אני. אין אני בעולם. תגיד את השם שלך, מה זה אני? אתה אומר, זה אני? תצעק מה, זה לא אני. אז זה אמרו חכמנו, והחוכמה מאין תמצא. אני זה עין. אם תגיד אתה עין, החוכמה מאין תמצא.